אלון לכולם, אני דוד למי שלא מכיר אותי עדיין. ברקע אנחנו רואים Rainbow Six Siege עוד פעם. אני משחק פה סולו במשחק קאז'ואל, רציתי רק שתדעו את זה, זה ידע כללי כזה. אני משחק פה, אני חושב, שתי צ'מפיונים, אחד זה אש ואחד זה רוק בעיקר. אז רציתי לספר לכם על כמה עדכונים נחמדים שעושים עכשיו למשחק הזה. לפי מה שהבנתי, יוביסופט מתכננת להפוך את המשחק הזה למשחק תחרותי כזה, כמו CSGO או League of Legends למי שמכיר, יותר כמו CSGO, כי CSGO זה יותר משחק יריות טקטי. אז אמורים להיות טורנירים, עוד כל מיני אירועים שיוביסופט תארגן, והאמת, אני ממש אוהב את הרעיון הזה, כאילו, זה רעיון מאוד נחמד. המשחק הזה יש לו את הפוטנציאל להיות משחק תחרותי פשוט מצוין, וזהו, היה פאץ' לפני יומיים שתיקן את הבעיה של הניתוקים והתקיעות בזמן הטעינה של המשחק, ועכשיו יש את זה הרבה פחות. אני לא נתקלתי בזה, כאילו, יש אנשים שאומרים שעוד לפעמים יש את זה, אבל אני לא ראיתי את זה. עכשיו המשחק ניתן הרבה יותר מהר, אין שום תקלות, ככה שהם הצליחו די לפתור את הבעיה הזאת, ויוביסופט הכריזה יוביסופט גם הכריזה שהולכים לצאת אופרטורים חדשים שאפשר יהיה לשחק. אני די מסכים שהמשחק כרגע הוא די מוגבל באפשרויות בחירה, כאילו יש איזה, אני חושב, 8 אופרטורים התקפה ו8 אופרטורים הגנה, שזה לפי דעתי טיפה מעט, וזאת בעיה שקיימת במשחק. בעיה נוספת שאני ככה שמתי לב אליה, שהיא קיימת לדעתי, היא שאין טרוריסטים במשחק. זאת אומרת, כל פעם שמשחקים, משחקים כאילו צוות של ימם אחד, כאילו, נגד צוות ימם אחר. אין פה באמת סיטואציה של שבוי או משהו כזה, כי זה שני צוותי ימם, כאילו, אחד נגד השני, ואין באמת סקין של טרוריסטים. זאת אומרת, כשאני נלחם בצד השני, אני לא רואה טרוריסטים, אני רואה סתם שחקנים, כאילו, אני רואה אנשי ימם, כאילו, זה קצת דפוק, לדעתי. אז לפי דעתי הם צריכים לשנות את זה, שבעצם יהיה שודדי בנק או טרוריסטים, כמו למשל ב-CSGO, שרואים ממש טרוריסט, למרות ש, לא יודע, יכול להיות שיש איזושהי סיבה שהם נמנעו מלעשות את זה. וכן, אז לדעתי זה משהו שקצת מוריד מהרמת ריאליזם של המשחק, והם צריכים להחליף. אני חושב שבכל זאת אפשר להסתדר עם זה נכון לעכשיו, אבל כדאי שהם ישנו. בעיה שמפריע לי, בנוסף, זה שהם מוצאים הרבה סקינים לנשקים, במקום ככה להתרכז ביצירת תוכן חדש למשחק. אני מבין שסקינים זו דרך מאוד נחמדה להשיג עוד כסף, אבל בכל זאת זה טיפה מרגיז כזה. אני בטוח שזה גם אתכם טיפה מרגיז, שמשחק עם כל כך הרבה פוטנציאל יהיה מורכב על ידי רצון די דוחה להרוויח עוד קצת כסף. כאילו, אני מבין את הצורך להרוויח כסף, כן? זה חברה מסחרית. אבל עדיין, לדעתי הם צריכים להפוך את המשחק למשהו יותר, איך להגדיר את זה? יותר תוכן בפנים, במקום יותר סקינים. סקינים זה לא תוכן. סקינים זה סתם, זה אוויר. שאולי תרוויחו עליו עוד שקל שניים, אבל אם יש לכם מעט שחקנים, אז זה לא באמת שווה את זה. זה מה שאני הייתי אומר להם, אם היה לי את האפשרות ליצור איתם קשר וככה לתת להם קצת עצות. לא שאני איזה גאון או משהו, אבל לפי דעתי זה מודל שיווקי קצת בעייתי, העניין זה של הסקינים. דבר נוסף זה שאני חושב זה שהם צריכים להפוך את המשחקים ליותר ארוכים. זאת אומרת, במקום משחק שמי שמגיע לשלוש ניצחונות ראשון מנצח, כמו שעכשיו, למשל, מי שמגיע ראשון לשלוש, המשחק נגמר. זאת אומרת, אם אתה עושה 3-0, זהו. זה קצת נראה לי מפגר, כי המשחקים מאוד קצרים, וזה מתסכל, כי אני אחרי זה צריך לחכות עוד 5 דקות בערך, עד שאני מצליח להיכנס למשחק הבא, ועד שהלובי הבא טוען, וכל הדברים האלה. במקום זה, אני חושב שהם צריכים לעשות שיהיה משחקים עד 7 או עד 10, משהו בסגנון ככה שייקח לי יותר זמן לסיים את המשחק, כי כרגע זה משחק של 10 דקות, כאילו זה ממש מעצבן. אולי הם עשו את זה בכוונה ככה, אבל לפי דעתי הם חייבים לשנות את זה, כי זה ממש מתסכל, לדעתי. אני אומר את המילה מתסכל הרבה, אבל מתסכל זה מילה לדעתי שמתארת את המצב שבו יש משהו עם הרבה מאוד פוטנציאל, אבל XYZ, אבל יש משהו שבכל זאת מפריע, זה מה שגורם לתסכול. אני לא מרגיש תסכול סתם ככה, בסדר? זה לא איזשהו מצב רגיל אצלי. אז כן, זה היה הסרטון שלי להיום. אני מקווה שככה נתתי לכם עוד קצת מידע על Rainbow Six, קצת דעתי. תגידו לי, אם אתם, אני יודע שיש הרבה מאוד שחקנים פה שמשחקים את זה כבר. יש בסרטון, באחד הסרטונים הקודמים שלי של Rainbow Six, יש את השם שתמש לי ב-Uplay, שאתם יכולים להוסיף אותי. אם אני לא מאשר את אני תמיד מאשר את הבקשות חברות ביופליי, אבל אני לא תמיד מאשר לשחק עם אנשים אחרים. לפעמים אני רוצה לשחק לבד, בסדר? זה קורה. אני יודע שזה לא, נראה לכם מוזר, אבל לפעמים זה קורה. ואני מבקש רק שתקבלו את זה, בסדר? אין לי בעיה שתשלחו לי הודעות ביופליי, מה שבא לכם. רק תבינו אותי כשאני רוצה לשחק לבד, זה הכל. אז כן, זה הסרטון שלי, אני מקווה שנהנתם, שיהיה לנו המשך שבוע טוב. יאללה ביי.